כשמבקשים ממני לדבר על אהבת תורה, אני לא יכול. מה אני יכול להסביר כאן? התורה כל כך מלאה, כל כך עשירה, כל כך מגוונת, מלאה כל טוב, מדברת אל הנשמה, מדריכה את הגוף, מדברת אל ההיגיון. אז איך אפשר לא לאהוב אותה? כך צוטט הרב חיים סבתו, ראש ישיבת ההסדר ברכת משה במעלה אדומים, שמעביר שיעורי עיון ומוסר בישיבה הגבוהה מאור טוביה, ומכבד אותנו הערב, כמו באירועים נוספים של סיומי ש"ס, בהם הרב מחזק, מעודד ומברך, שלא ירום לבבנו ושנמשיך ללמוד עוד. יציאה מתוך תורה זה ביטוי שיכול להפוך לסיסמה ריקה. לא כשיש לנו דוגמאות מעוררות השראה מגיבורי תרבות כמו הרב, שבנוסף לעיסוק תדיר בתורה גם הוציא ספרים אמנותיים שנוגעים בלב האומה. נשמח מאוד לשמוע מהרב דברי תורה, הדרכה וברכה. ברשות ראש הישיבה, אחי הרב שבתאי, ברשות הרב בן דהן, ברשות הרמים החשובים, בני התורה והמנחה היקר. בתוך פרשת אמור מסתתרת פרשת לחם הפנים. היא לא כתובה בפרשיות הרגילות של המשכן, אלא היא נמצאת כאן. והגמרא אומרת שהמקלל לגלג על לחם הפנים. ואמר, מה זה הדבר הזה? שמים לחם על השולחן, 9 ימים, הוא נאפה בערב שבת, ונאכל בשבת אחרי 9 ימים. זה כבוד, ככה שמים לחם על שולחן השם. ובאמת צריך להבין, מה זה הדבר הזה? מה זה לחם הפנים? מה זה השולחן? אם נסתכל על התהליך של הכניסה להיכל, נראה את סדר הכלים שעומד קודם כל הכיור. הכיור נעשה לטהרת ידיים ורגליים. כשנכנסים להיכל מוצאים 3 כלים, שולחן, מנורה ומזבח. כשנכנסים לקודש הקודשים מוצאים את הארון ובתוכו התורה. נראה שיש פה את סדר העבודה של האדם. הצעד הראשון זה טהרת ידיים ורגליים. אדם צריך להיות טהור ממידות רעות, מתאוות רעות, מענייני העולם הזה, לפני שהוא נכנס לקודש. להסיר את המחיצות שחוצצות בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אם אדם רוצה ליצור בטהרה, הוא צריך להוציא את מה שיש ברמקי נפשו. אבל בשביל להוציא את מה שיש בעמקי נפשו, צריך להסיר את החציצות, המחיצות, שעשויות ממידות רעות, מתאוות רעות, זה הכיור, טהרת ידיים ורגליים. אחר כך הוא נכנס אל הקודש, מה מוצאים שם? שולחן עם לחם, זה העבודה הגשמית של העולם הזה, החומרית. מנורה זה החוכמה. והמזבח זה עבודת השם, התפילה, העבודה. הוא נכנס עוד אל הקודש, הוא מוצא את הארון ששם התורה. זה סדר העבודה של האדם. חוכמה, עבודה ותורה בשיא, בקודש הקודשים, אחרי שהוא טיהר את ידיו ורגליו. אבל החידוש הגדול זה לא שהתורה נמצאת שם, והמנורה נמצאת שם, החוכמה והמזבח, זה ברור שזה עבודת השם. אבל מה עושה שם השולחן? ומה על השולחן? לחם. לחם זה מאכל הכי בסיסי של הגוף. למה זה נמצא בתוך עבודת השם, בתוך ההיכל? אלא התורה רצתה ללמד אותנו, כמו שהמשנה במסכת אבות אומרת. 3 שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו בשולחנו של מקום, שנאמר זה השולחן אשר לפני השם. ואם להפך, להפך. אם אדם משתמש באכילה כמו בעלי חיים, אז ככה נראה השולחן שלו. אבל אם השולחן שלו בקדושה, זה השולחן אשר לפני השם. איפה יש שולחן לפני השם? בהיכל. התורה מראה לנו לפני השם, בהיכל, ליד המנורה, ליד המזבח, יש גם שולחן. גם החיים החומריים של האדם צריכים להיות בקדושה.
לא רק החיים הרוחניים שלו, גם החיים החומריים שלו צריכים לעמוד לפני השם. ולכן את הלחם אכלו אחרי 9 ימים. הנביא אומר, חום כיום ילקחו. כשהיו באים עולי רגלים, היו מגביעים להם את הפרוכת ומראים להם את הלחם, כמה חיבתכם לפני המקום. מה מראים? שהוא חם. העדים יוצאים ממנו כאילו יצא מהתנור. למה רק את זה מראים להם? שראו להם את המנורה, את המזבח, את הארון, הדברים הגדולים. למה מראים להם את השולחן? כי רוצים להראות לעולי רגלים, אתם עכשיו פה בקדושה, ואתם חוזרים הביתה לכפרים, ליישובים, לעבוד את האדמה, תדעו שגם השולחן יכול להיות לפני השם. אחרי 9 ימים הלחם חום כיום ילקחו. למה? כי מה גורם לריקבון? מה גורם לאיפוש? החומריות, חיי העולם הזה, זה גורם לריקבון. אבל דבר שהוא נעשה בטהרה, בקדושה, אין בו ריקבון. אחרי 9 ימים הוא חם כמו ביום הראשון. תלמיד חכם לא מתעפש עם הזמן. הרעיונות שלו לא נרקבים עם הזמן. הם רעננים כמו ביום הראשון, כל יום כמו ביום הראשון. מי שלומד תורה לשמע. וככה גם בחיי היצירה. בחיי היצירה צריך לדעת, יש גם לחם בעולם הזה. יש גם שולחן בעולם הזה. אבל גם אותו צריך להכניס להיכל. אחרי שתיארנו את הידיים והרגליים, אחרי שאנחנו עוסקים גם במזבח, בעבודה, גם במנורה, בחוכמה, ובעיקר בתורה, יש גם שולחן. אבל השולחן צריך להיות לפני השם. זה הלקח שלמדנו מהפרשה. אני מאחל לכל מסיימי המסכתות שיזכו גם למנורה הטהורה, לחוכמה הטהורה, גם למזבח, עבודת השם טהורה, גם לארון, שיהיו מלאים בתורה ויראת שמיים, אבל גם שיהיה להם השולחן לפני השם, שיזכו שהשולחן שלהם, גם הלחם שהם אוכלים, יהיה חום כיום ילקחו. תמיד התורה שלהם תהיה רעננה, תמיד החיים שלהם יהיו טהורים ורעננים, כמו ביום הראשון. איך מסתיים הש"ס? עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל 310 עולמות, המשניות מסתיימות. למה 310? איך הגיעו למספר הזה? כמה מצוות יש לנו בתורה? תריאק, כמה זה? 613. עוד 7 מצוות דרבנן. כמה זה בסך הכל? 620. אבל יש שני שותפים, האיש והאישה, ששלחת את בעלה ללמוד. תחלקו לשניים, זה 310 עולמות. 310 עולמות לאיש, 310 עולמות לאשתו, ביחד זה כנגד תרי"ג מצוות ועוד מצוות דרבנן. כל אחד יעלו והצלחו.